שלום לכם צופים יקרים. אנחנו רוצים היום להתחיל עם תרגיל מדהים. תרגיל פשוט, אבל מדהים. תרגיל שיכול להפוך אתכם לאנשים מאושרים. אנשים ממש שמחים ומאושרים. וזה התרגיל. מחר בבוקר, כשאתם קמים, דבר ראשון, אבל דבר ראשון לפני הכל, קחו לכם רבע שעה. קצת יותר או קצת פחות. תקדיש את זה לעצמכם, בלי לדבר עם אף אחד, להתרכז בעצמכם. קחו דף ועט, אבל אפשר לעשות את זה גם בעל פה, במחשבה. פשוט להוציא את אצבעות ולהתחיל לספור. תתחילו לספור את הדברים שיש לכם. תבדקו את עצמכם, מה יש לכם, לא מה אין לכם. אל תחשבו על מה שאין. אל תחשבו על השאיפות שלכם, על מה שהייתם רוצים ואין לכם. תחשבו אך ורק על מה שיש לכם. יש לי עיניים. יכולתי לפתוח את העיניים בבוקר, ואני רואה מצוין, גם עם משקפיים, אבל רואה מצוין. שתיים, יש לי אוזניים. שומע מצוין. שלוש, יש לי גם פה לדבר, ואני מדבר ברוך השם בלי לגמגם. ארבע, אני יכול לקום, לעמוד ולשבת. כמה אנשים מתקשים בזה, בלי צורך בפיזיותרפיה, בלי צורך בשום תרגיל, ככה באופן אוטומטי. חמש, יש לי בית, היה לי איפה לקום, היה לי איפה לישון ואיפה לקום. שש, יש לי משפחה, ילדים, הורים, אישה, למי שיש. יש לי הכל. שבע, מה עוד יש לי? יש לי מה ללבוש, יש לי חליפה, חולצה, או סמלה, כל מה שאני צריך. וכך הלאה והלאה, תגיעו, תספרו את מה שיש לכם, אבל הכל. חמצן יש לנו, אנחנו יכולים לנשום, כמה אנשים מתקשים בזה. וככה עוד צעד ועוד צעד, עדיף לרשום, אבל זה יכול להיות גם בעל פה. כמין תרגיל פשוט, תרגיל עם עצמכם, אף אחד לא צריך לשמוע, 10 דקות. היום שלאחר מכן ייראה אחרת לגמרי. איך זה? איך זה נראה לכם? איך ייראה היום אחר כך כשאתם תמשיכו לעבוד? אחר כך ממשיכים מטלות הרגילות, המטלות הסטנדרטיות היומיומיות בעבודה, בבית, עם האישה, האישה עם הבעל, עם הילדים, כל מה שצריך. אבל אתה כבר מסתכל על העולם אחרת לגמרי. בצורה שונה לגמרי, זווית מבט אחרת. כך אמרו לנו חז"ל, וזה מה שרוצה מאיתנו בורא עולם. אתה מתחיל את היום, תתחיל את זה עם התרגיל הפשוט הזה. איך אנחנו מתחילים את היום? איך יהודי צריך להתחיל את היום? איך לימדו אותנו חכמי ישראל? אתה פוקח את העיניים, פותח מיד על הבוקר, מודה אני לפניך, מלך חי וקיים. שהחזרת בי נשמתי, גוף דומם היה לי, הכנסת בו את הנשמה, הכנסת בו את הרוח, הכנסת לו כאילו סוללות, ופתאום אני פותח את העיניים, אני חי, אני נושם. הלאה, כך אנחנו מודים לקדוש ברוך הוא, נשמה שנתת בקרבי, טהורה היא, יש לי את הנשמה, ואחר כך מודים לקדוש ברוך הוא, פתחת לי את העיניים, פוקח עיוורים, אני יכול לקום, זוקף כפופים. ברוך אתה השם, מלביש ערומים. ברוך אתה השם, שאני יכול ללכת, שיש לי נעליים. ברוך אתה השם, וכך ממשיכים להודות לבורא עולם על כל דבר ועניין. זה חלק מסדר היום. ככה מתחילים את היום. כשאתה מתחיל להודות לבורא עולם, וככה מתחיל את היום, אתה קודם כל מפנים את מה שיש לך. אתה לומד לדעת שהדברים לא באים באופן אוטומטי. זה לא משהו ככה שליפה מהשרוול, ממש לא. יש אנשים שאין להם חלילה ראייה, חוץ מזה הכל בסדר, רק את העיניים חסר לכם. ולך יש את זה, יש אנשים שיש להם בעיות באוזניים, לא שומעים, או לא שומעים טוב, יש לך את זה. בוא נעזוב לרגע את המינוס בבנק, בוא נעזוב לרגע את הפוליטיקה שאתה מנהל עם הבוס, בוא נעזוב לרגע את הריב שהיה לך עם החבר, בוא נעזוב לרגע את המשכורת שהיית רוצה שתהיה גבוהה יותר, פרנסה יותר טובה, לא נדבר על מה שאנחנו רוצים יותר, נדבר ונודה לבורא עולם על מה שיש לנו.
ככה גם סדר התפילה בנוי. כשאנחנו מתחילים תפילת 18, אומרים לנו חז"ל, תתחילו קודם בלשבח לבורא עולם. לפני שאתה בא לבקש, קודם כל תגיד, ברוך אתה השם, מגן אברהם, ברוך אתה השם, מחיי המתים. אני מודה לך בורא עולם, שאתה מחיי מתים, משיב הרוח ומוריד הגשם, מחלקל חיים בחסד, מחיי מתים ברחמים רבים. הקל הקדוש, אתה קדוש ושמך קדוש. אנחנו גם מסיימים עם שבח לבורא עולם. רק באמצע אנחנו מכניסים ברכות של בקשה. וכאן אנחנו תמאים ושואלים את עצמנו. אנחנו מודים לבורא עולם. זה לפעמים קצת מצחיק עד מגוחך אפילו. איך זה נראה לכם? תארו לכם, יגיע לו איזה ילד קטן ויכנס לראש הממשלה, תשמע ראש הממשלה, תשמע, אתה מנהל את הממשלה בכזו חוכמה, אני מתפעל ממך. איך ניהלת את המלחמה? ילד קטן, הוא לא מבין, בקושי יודע מה זה מלחמה, בקושי מבין מה זה פוליטיקה, ועד כמה כרוך, איזה קושי כרוך העניין להחזיק כמה וכמה מפלגות ביחד מסביב לשולחן אחד, לנהל מדינה שלמה וכולי וכולי, על כל הצרכי השוטפים, העניינים הביטחוניים והפוליטיים, הכלכליים וכל מה שמסביב. זה ילד, הוא לא מבין כלום. והוא בא, אומר כל הכבוד לראש הממשלה. צוצי קטן, שלא מבין כלום. ראש הממשלה ישמח עם המחמאה הזו? עם זה רק שישבח אותו? אולי קוריוז נחמד. צופים יקרים, כשאנחנו מודים לבורא עולם, זה נראה בדיוק אותו דבר. אנחנו באותו מצב, כמו הצוציק הקטן, שבא לתת מחמאות לשבח את ראש הממשלה. אנחנו היום בקושי מתחילים לגלות, המדענים היום מתחילים לגלות מה טמון מאחורי הבריאה, איך זה עובד, איך העניינים משתלבים זה בזה, החוכמה העמוקה שיש בכל מכה קטן, בחיות, בצמחים שצומחים לנו, כמה מינים, כמה סוגים של חיות, של דגים, של ציפורים, עשרות אלפים, ומה עם הצמחים, איך הם צומחים, ובאיזה פלאי החוכמה, לאט לאט, איך מערכת האדם, איך גוף האדם, איך המערכות שלו בפנים פועלות, ועד כמה כל דבר קטן חשוב כל כך לגוף. אנחנו בכלל לא מבינים את זה. ואנחנו מגיעים לבורא עולם, מודים לו, תודה לך, תודה לך על זה, תודה לך על כך, תודה לך, אנחנו מודים לו על העולם ומלואו, ארזים וכל אשר יש בהם, רמז וכל ציפור, ואנחנו מודים ומשבחים לבורא עולם על כל מה שיש לנו, על החיות ועל הצמחים ועל המערכת שלנו, על כל מה שמסביב. וזה נראה קצת מצחיק עד מגוחך. אתה מבין משהו בכלל? הרי להפך, אתה כאילו, זה ביזיון לבורא עולם. אם ככה משבחים אותו, אם אלה הם שמשבחים אותו. הגמרא אומרת, כשאנחנו מודים ומשבחים לבורא עולם, זה כאילו משל למלך שיש לו אלפי אלפים דינרי זהב. יש לו אוצרות מלאים מזהב. ומישהו מגיע ומקלס אותו בכסף. אומר, וואו, זה מלך גדול, יש לו איזה אלף דינרי כסף. תראו לכם היום במושגים שלנו כיום. אם אנחנו נגיד לביל גייטס, נו, ניגש אליו, תשמע, שמעתי שהרווחת, היום עשית את המכה, הרווחת היום $5,000 ככה. מגוחך, זה לא לעניין בכלל לדבר. אנחנו לא מבינים בכלל את עומק הבריאה, את החוכמה, לא מבינים את הגודלו ואת העומק של בורא עולם, עד כמה הכל מתוכנן, ואנחנו באים לשבח אותו. הגמרא אומרת, אם לא שמשה רבינו היה אומר את המילים האלה, הגדול, הגיבור והנורא, אנחנו לא היינו יכולים להגיד את זה. כי אנחנו אסור לנו להיכנס יותר מדי לשבחים של בורא עולם, לשבח את בורא עולם, כי אנחנו לא מבינים כלום. נותר לנו להגיד רק משהו התחלתי בכלל, כי מילא אין לנו מושגים בזה. נשאלת לה השאלה, למה אם ככה אנחנו בכלל מודים ומשבחים לבורא עולם? בשביל מה המצווה הזו? ישנה גמרה מאוד מעניינת. שאומרת ככה, יעקב אבינו נאבק עם השר של עשיו. אז כשהוא חזר מלבן הארמי, והמלאך נאבק איתו. מלחמה רוחנית אנחנו יודעים, מאבק אדם מול מלאך, בסוף המלאך לא יכול להכריע את יעקב אבינו. ואומר לו, יעקב אבינו אוחז בו,
אחרי שנאבק איתו, ולא נותן לו ללכת, מבקש ממנו המלאך, הוא בוכה לפניו, מתחנן לו, תן לי ללכת, אומר לו יעקב אבינו, מה קרה? הגעת לכאן לריב, אנחנו במאבק, שאני אעזוב אותך פתאום, אומר לו, כן, תעשה לי טובה, הגיע זמני לומר שירה. ישנה דעה בגמרא שאומרת שמלאך לא יכול להגיד שירה תודה לבורא עולם מתי שבא לו, מתי שמתחשק לו. הוא יכול להגיד לשבח לבורא עולם רק פעם אחת ביום. ישנה עוד דעה שאומרת רק פעם אחת בשבוע. ישנם כאלה שאומרים פעם בחודש. ישנה עוד דעה שאומרת פעם בשנה. יש אומרים רק פעם בשבע שנים הוא יכול לפתוח את הפה ולדבר, לשבח לפני בורא עולם. ישנם כאלה שאומרים פעם ב-50 שנה, יש כאלה שאומרים רק פעם אחת ויחידה בחיים שלו, של המלאך, הוא יכול לקום ולעמוד, להגיד שירה לפני בורא עולם. אנחנו יכולים לתאר לעצמנו, כשהמלאך, מלאך נשגב משהו רוחני, שיש לו יותר מושגים משלנו בבורא עולם. קצת יותר רואה מאיתנו, הוא רואה את כל האטמוספירה שמסביב. אנחנו אין לנו מושג רק במה שאנחנו רואים בעיניים הקטנות, בחושים המצומצמים שלנו. מלאך הוא משהו רוחני שרואה הרבה מעבר לעולם הזה, ובכל זאת יכול להגיד שירה לבורא עולם רק פעם אחת בחיים שלו, או ב-50 שנה, או ב-7, או בשנה, אפילו פעם אחת ביום. יהודי יקר, אתה יכול לפתוח בכל רגע את הפה ולהגיד תודה לך בורא עולם. ברוך אתה השם, להגיד מזמור בתהילים, מזמור לתודה, הריעו לשם כל הארץ, בלי שום בעיות. מלאך, שהוא בדרגה רוחנית הרבה הרבה יותר גבוהה מאיתנו, לא יכול לעשות את זה. אז שוב אנחנו חוזרים לשאלה, איך זה שאנחנו מודים ומשבחים לבורא עולם? התשובה היא פשוטה. כשאנחנו אומרים תודה לבורא עולם, כשאנחנו משבחים לבורא עולם, המטרה היא לא לשבח לבורא עולם. בדרך כלל אם אנחנו אומרים תודה למישהו, אנחנו רוצים שהוא ייהנה. כאן המטרה היא לא לענות את בורא עולם. לא להגיד תודה בורא עולם בשבילו. המטרה היא בשבילנו. אנחנו אומרים תודה לקדוש ברוך הוא. אנחנו משבחים אותו כדי שאנחנו נפנים שהכל מהקדוש ברוך הוא. הכל ממנו. שום דבר זה לא באופן אוטומטי. כשאתה רואה, יש בורא לעולם שהחליט היום להחזיר לך את הראייה, ובכל רגע ורגע מתחזק לך את כל מה שכרוך בזה, את כל הגידים הפנימיים, את כל השרירים, את כל כלי הדם שמסובבים את העין. כך גם בשמיעה ובדיבור. כשאני עכשיו מדבר, יש בורא עולם שבכל שנייה מתחזק לי את הדיבור. זה לא משהו שבא לבד. ככה נלמד להודות לבורא עולם, זה לא בשביל התודה שבורא עולם יקבל את התודה. העניין הוא שאנחנו נדע שאנחנו צריכים להודות לו, כי הכל ממנו, שום דבר לא באופן אוטומטי. אתה לא ככה, סתם ככה, נולדת ככה, וככה זה קרה, וזה מקרה, וגם אם אתה מאמין בבורא עולם שהוא ברא אותך, אתה חושב, טוב, היום זה סטנדרטי, באופן אוטומטי, מה מגיע לי היום? ודאי שאני רואה, מה? שאני היום לא רואה טוב, איך זה? לא, שום דבר לא באופן אוטומטי. וכך אנחנו מודים על כל תזוזה, על כל שריר שעובד לנו, על כל, כמו שדוד המלך אומר, על כל נשמה, כל הנשמה תהלל כאן. על כל נשימה ונשימה תהלל כאן. תהלל את בורא עולם על כל נשימה. עוד קצת חמצן, בלי בעיות, בלי שום בלון חמצן, בלי שום דבר. אתה נושם באופן עצמוני, בלי עזרה מבחוץ. זה משהו מדהים, זה לא בא באופן אוטומטי. כשאדם משבח ומודה לבורא עולם, זה מוסיף גם כוח למעלה בעולמות העליונים להוריד עוד שפע. מה קורה, נחשוב באופן פשוט ורגיל, מה קורה לאדם שהוא נותן לך משהו ואתה לא אומר לו תודה? ההוא לא כל כך מהר ייתן לך עוד פעם. תגיד, תראה איזה כפוי טובה, בן אדם הזה לא יודע להגיד תודה אפילו. אתה, השפע הזה, הנתינה הזו שהוא נותן לך, ברגע שאתה לא מחזיר את זה, לא מחזיר לו תודה, לא מוכיר לו טובה, אתה כפוי טובה, אתה עוצר את השפע הזה. מה קורה למישהו שאומר תודה? מישהו עשה לו משהו, גם דבר קטן ומינימל, אומר לו, תשמע, חבר יקר, תודה לך. תודה שהתאמצת בשבילי. תודה שהקדשת לי 5 דקות. ממש, אני מודה לך מכל הלב. מה קורה? האדם שנתן
ואני החזרתי לו תודה, נפתח כאן ערוץ דו-סטרי, הלוך וחזור. ואז מה? מה אנחנו גורמים? האדם שנתן לנו, הוא חוזר מלא תודה, יפה מאוד, הוא הודה לי, הוא מודה לי. אנחנו עושים לו חשק ותיאבון לתת לנו עוד פעם. ערוץ הקשר הזה לא נפסק. הצינור השפע הזה, שהוא פתח את זה, ואנחנו החזרנו לו, זה נפח תמיד לקשר הלוך וחזור, הלוך וחזור. כשאנחנו אבל לא מודים, יש רק צד אחד שנותן, כשאין חזור, נפסק הקשר, נפסק השפע הזה. כך גם בדיוק אצל בורא עולם. כשבורא עולם נותן לך משהו, גם הדבר המינימלי ביותר, אתה רואה, אתה שומע, אתה מדבר, אתה חי, אתה נושם. מי מדבר כבר על בית ועל אישה וילדים ומשכורת וכל מה שצריך מסביב, או חלק ממה שאנחנו רוצים. אתה מודה לבורא עולם, נפתח כאן צינור השפע. ברגע ששיבחת ואמרת תודה לבורא עולם, הוא נתן לך ואתה מחזיר לו תודה. נפתח כאן צינור ואתה ממשיך לקבל וממשיך לקבל וממשיך לקבל. ברגע אבל שבורא עולם נותן למישהו, והוא לא מודה, לא משבח ולא אומר תודה, הוא נתן, בורא עולם נתן, לא יודע אם הוא ימשיך לתת. אתה בעצם מפסיק את צינור השפע הרוחני והגשמי שבורא עולם השפיע לך. זו הסיבה שאנחנו צריכים להתחיל עם שבח לבורא עולם. כל התפילה, אנחנו הולכים לבקש מבורא עולם, הולכים לבקש ממנו פרנסה, בריאות, תורה, שכל, שנחזור בקרוב מאוד לירושלים, וכל בקשה אישית אחרת, כל מה שאנחנו רק רוצים. לפני כן, תגיד לו תודה על מה שיש לך כבר. לכן מתחילים את התפילה עם כל המזמורים שאנחנו משבחים, ומודים לבורא עולם על העולם מסביב, על החיים שיש לנו, שיש לנו בגדים, שיש לנו את כל מה שצריך. אז, אם אנחנו הולכים לבקש משהו, זה כבר מצב אחר לגמרי. אנחנו התחלנו להודות לבורא עולם. ואז אנחנו כאילו מתחילים, כמו שאנחנו ניגשים לחבר, מתחילים אומרים לו, תשמע, אני לא מפסיק להודות לך על מה שעשית לי אתמול. תודה רבה לך, כל הכבוד לך, עזרת לי מאוד. ועכשיו, תשמע, הייתי מאוד שמח בוכל לעשות לי עוד איזה טובה, זה כבר נשמע אחרת לגמרי. כמו שאמרנו, ערוץ דו-סטרי, צינור השפע פתוח ולא נסתם. תודה.